תרגיש, וכמה רע אתה תרגיש, תלוי ביחס לאותו רגע, תלוי כמה אתה חושב שכסף זה חשוב, וכמה אתה חושב שיש לך כסף. בזה תלוי כמה טוב תרגיש או רע תרגיש ביחס לאותו רגע. עכשיו, במקביל לזה, זאת אומרת, אם אתה חושב שכסף זה מאוד חשוב, ואתה בחוויה הסובייקטיבית שלך חושב שיש לך הרבה כסף, אז אתה תרגיש שאתה מאוד חשוב, שמאוד טוב לך. אם אתה חושב שכסף זה מאוד חשוב, ואתה חושב שאין לך הרבה כסף, אז אתה תרגיש רע. אם אתה חושב שיש לך הרבה כסף, אבל כסף זה לא הרבה חשוב, אתה לא תרגיש יותר מדי טוב, ואם אתה חושב שגם אין לך כסף וגם כסף זה לא חשוב, גם אתה לא תרגיש יותר מדי, אוקיי? רע. עכשיו ככה, הבן אדם מרגיש טוב ורע משתי סיבות. גם במה שהוא חושב שקיים כרגע, וגם במה שהוא חושב שהיה או יהיה קיים. יש שני דברים שגורמים לך להרגיש טוב ורע. אחד, מה שאתה חושב שקורה. שתיים, מה שאתה חושב שקרה או שיקרה. יש לנו שלושה בציר הזמן, עבר ועתיד. אתה יכול להרגיש טוב או רע ביחס למה שאתה חושב שקורה. שתיים, אתה יכול להרגיש טוב או רע ביחס למה שאתה חושב שקרה או אתה חושב שיקרה. אתה מבין? עכשיו, ברמה התיאורטית, אני מוסיף את זה בדרך אגב, ברמה התיאורטית, הכל יכול להיות שיקרה באופן שווה, וגם הכל יכול להיות שקרה באופן שווה, רק שהזיכרון שלך מגביל אותך לחשוב שקרה משהו מסוים, וגם יכול להיות שהכל קורה כרגע, רק אתה חושב שמשהו מסוים קורה. אבל בכל מקרה, ברגע שאתה חושב, לדוגמה, נגיד שכסף זה טוב, אז אתה גם מרגיש טוב או רע ביחס לכמה כסף שאתה חושב שיש לך באותו רגע, כפול כמה אתה חושב שכסף זה טוב, זה ככה מקצין את העוצמה של הטוב והרע ביחס לכמה אתה חושב שיש לך, אבל בנוסף לזה, אתה מתחיל להרגיש טוב או רע ביחס למה שקרה לך בעבר. זאת אומרת, אם אתה חושב שכסף זה טוב, אתה חושב שלא היה לך כסף כל החיים, אז אתה מרגיש רע על הימים שעברו שלא היה לך. ואם אתה חושב שכל החיים היה לך, אז לפחות אתה יכול להנות מהזיכרונות הטובים שהיה לך. שמים מה אני מתכוון? מה שנקרא נוסטלגיה. והשאלה גם מה אתה חושב לדבר עתידי, אם אתה חושב שיהיה לך, אז אתה מתחיל להרגיש טוב מזה שאתה חושב שיהיה לך, ואם אתה חושב שלא יהיה לך, אתה מתחיל להרגיש טוב מזה שאתה מתחיל להרגיש רע, מזה שאתה חושב שלא יהיה לך. עכשיו, לפעמים, גם דברים מקזזים אחד את השני. מה זאת אומרת מקזזים? שאם נגיד לדוגמה, היה לך הרבה מאוד כסף, אבל אתה מתענג על זה, אז אתה פחות תהנה מהמחשבה שיהיה לך כסף. אבל אם נגיד אתה סוף, אבל אם נגיד לדוגמה אתה אומר, אבל אם נגיד אתה אומר כסף זה טוב, ואז זה גורם לך להרגיש רע מככה שלא היה לך כסף, נגיד, זה בעצם גורם לך להרגיש יותר טוב אם אתה חושב שיהיה לך כסף. ואם לדוגמה אתה נגיד חושב, נגיד שלא היה לך תגיד כסף, ואתה חושב שגם בעתיד לא יהיה לך כסף, אז זה בכלל מגדיל אותו לדוגמה, את הסבל בעתיד. אז קטע של הסבל, קטע של הסבל נפש, קטע אחרון בריתי. אני אומר כזה דבר, אם אתה חושב שבעבר לא היה לך, אני אומר כסף זה טוב, ובעבר לא היה לך, בעצם זה גורם לך להרגיש מה שהיה בעבר, אבל מה שאני בא לך, וגם על העתיד אם אתה חושב שיהיה לך, שלא יהיה לך וכו' וכו'. אבל מה שאני בא לחדד פה בסיפור, שלפעמים גם אחד מקזז את השני. כי ההנאה הגדולה שאתה חושב, כי ברגע שאמרת על כסף, נגיד שהוא טוב, במילה יכול להיות שבסוף אתה לא תרגיש שינוי. למה לא תרגיש שינוי? כי יש לך גם חוויה של אין לך וגם חוויה של יש לך. אם נגיד אני אומר לך, מחר אתה הולך לזכות בלוטו, דוגמה, אבל יש לך, אז זה מעלה אותך בתקווה. אבל אם נגיד אתה, אני מזכיר לך זה שמי מתי שנולדת לא היה לך שקל, לדוגמה, ראית במינוס ובחובות ובצרות, אז השמחה מעלה אותו היא לא מבית מסוים, מבית מסוים היא נהיית יותר גדולה, כי יש לך חיסרון יותר גדול, מבית שני היא מתקזזת, כי אומנם יש לך שמחה מכך שיהיה לך, אבל יש לך טראומה מזה שלא היה לך. הרעיון פשוט, ברגע שאתה אומר על משהו שהוא טוב, אוטומטית אתה נכנס למשחק של טוב ורע ביחס למה שהיה, ביחס למה שקורה, ביחס למה שיהיה, וככל שאתה חושב שהיה, הווה ויהיה את מה שאתה רוצה, יותר טוב לך היום ויהיה את מה שאתה לא רוצה, רע לך, ולפעמים אחד מקזז את השני, לפעמים אחד מקצין את השני וכו' וכו'.
עכשיו, בפועל, בפועל, מה שאני מנסה לחדד לך בסיפור, האדם מרגיש טוב או רע, לא רק לפי מה שקורה כרגע, אלא לפעמים לפי מה שהוא חושב שיקרה בעתיד, או לפי מה שהוא חושב שקרה בעבר. יש בן אדם לדוגמה, נגיד שיש לו זוגיות ואהבה, נגיד, ורע לו, ושואלים אותו למה רע לך, הוא אומר, כי אני לא מצליח להתאושש מהטראומה שכל החיים שלי הייתי בלי זוגיות. תמיד? או נגיד בן אדם שיש בזוגיות, ורואים שרע לו, למה רע לו? כי הוא אומר, אני לא מצליח להתאושש מהפחד שאולי לא יהיה לי זוגיות. לא בהכרח שהחוויה הדומיננטית היא לפי ההווה. לפעמים החוויה הדומיננטית היא לפי הפוטנציאל. יש את הפוטנציאל שיהיה, שזה העתיד. יש את, יש את מה שהיה, שזה כאילו לא קורה כרגע, אבל זה כאילו פוטנציאל, כי זה לא באמת קיים. יש את מה שקורה כרגע. עכשיו, אבל החוויה הדומיננטית של האדם היא לא בהכרח לפי מה שקורה כרגע. לפעמים, החוויה של, גם אם הוא חושב שיש לו את מה שהוא רוצה שיהיה לו, מזה שהוא חושב שזה טוב, הוא מרגיש יותר רע בגלל מה שהוא חושב שקרה לו ושיקרה לו. תבין מה אני אומר? לא תמיד החוויה היא לפי מה שקורה כרגע, לפי מי לפי הדומיננטית היא לפי מה שקרה, או לפי מה שאתה חושב שיקרה. ולכן, זה כל הסיפור. מה הבנת? שאלה שאלה? כן. שאלה שאלה? רגע, אם נגיד... שאלה לפני מה? לפני השאלה, להסביר מה השאלה. אוקיי. שאלה, אם נגיד בשלב מסוים, בנקודת מסוימת בחיים, הוא גילה שהערך של הכסף נגיד הוא גדול. עכשיו, זה שכל החיים היה לו כסף, כאילו זה ישפיע עליו טובה על מה שהיה לו בעבר? זה כן, מה? כן, כן, אם נגיד בן אדם לדוגמה... הוא יקבל גמול מעבר? כן, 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 כן. אם בן אדם נגיד היה לו משהו, והוא לא יעריך אותו, פתאום הוא מגלה שזה מאוד טוב, אז הוא נהיה שמח רטרואקטיבית. על כל השנים שאל את זה והוא לא עד השם והוא לא יעריך את זה. אם בן אדם נגיד היה לו משהו, הוא פתאום מגלה שזה רע, הוא נכנס לדיכאון מכל השנים הקודמות. אמת או לא אמת? אם נגיד יש מערכת יחסים ואחד הבני זוג חושב שהשני לא טוב ופתאום הוא מגלה שהשני היה טוב ותמיד היה טוב והוא זה שהיה לא טוב, אז זה משנה את כל התפיסת מציאות שלו אחורה. הוא הופך להיות שמח, אבל אם הוא חשב שהבן זוג טוב ופתאום הוא מגלה שהבן זוג כל השנים בגד בו, עכשיו הוא נהיה עצוב וגם מה שהיה. ולכן רבי נחמן אמר, יש עניין שנתהפך הכל לטובה. רבי נחמן אמר, יש עניין, יש מצב מסוים, שבו נתהפך הכל לטובה, שכל מה שנראה לך הכי רע, אתה פתאום רואה את זה כטוב. כמה סבל שלא סבלת, בסוף זה מתהפך לך לטוב. למה? כי בסוף אתה מקבל פרספקטיבה חדשה על כל המציאות, והכל מתהפך לך. וזה מה שנקרא, אבונותיו מתהפכים על הזכויות. האבונות מתהפכים על הזכויות, שהאבונות שהוא כבר עשה, נרשם לו במאזן כיתרת זכות. למה? רבי נחמן אומר, כי מהאבונות עושים תורה. זה בליקוטי מורה בתורה כ"א או כ"ב, משהו כזה. הוא אומר שלעתיד לבוא, יהיה תורה חדשה, ובתורה החדשה הזאת מה שיהיה מיוחד בה זה שאת כל ההבנות יהפכו אותם למצוות. מה זאת אומרת? שבעצם יראו את השכל שיש בתוך הנפרדות, ואז במילא כל העבירות הפכו לזכויות, כי בעצם אתה רואה שכל מה שהיה עד היום זה בכלל היה טוב. מצד שני אפשר להגיד שגם התורה החדשה, אם ההבנות הופכים לזכויות, אז גם הזכויות הופכים להבנות, ואז עוד פעם מתקזז לך. טוב, מה הבנת? מה מהות ההבנה? זאת אומרת, יש שתי נקודות מה שאני הבנתי, שתי נקודות. קודם כל, מבחינת חוויית הטוב, תלויה, נגיד, בדוגמה של הכסף, בערך, הערך שאדם נותן לכסף,
פלוס הכמות שהוא חושב שיש לו את הכסף. אז ככל שזה מתעצם, אז הטוב שזה גדול יותר. ככל שמתקטן, אז הטוב שזה פחות. זה נכון. נקודה שנייה, לגבי ההשפעה של הזמן. זאת אומרת, ההרגשה זה לא רק בהווה כמה כסף יש לו או אין לו, אלא זה גם מה היה לו בעבר, וכמה יש לו בהווה, פלוס מה יהיה לו בעתיד, מה הוא חושב שיהיה לו בעתיד. זאת אומרת, לא בהכרח, החוויה שלו נגזרת להווה. ואם היית מדייק יותר, היית אומר, זה לפי כמה הוא חושב שיהיה לו בעתיד, לפי כמה הוא חושב שיש לו בהווה, כי גם בהווה יכול להיות שיש לו המון, אבל הוא חושב שיש לו קצת, או להפך. ולפעמים זה גם לפי כמה הוא חושב שהיה לו בעבר, יכול להיות שבעבר לא היה לו, והוא חושב שהיה לו, או שיכול להיות שהיה לו, והוא חושב שלא היה לו. מה שאני באתי להגיד, שאתה אמרת, לפי מה שהיה לו, מה שיש לו, ומה שהוא חושב שיהיה לו. אבל האמת היא שגם על העבר זה חושב ש, וגם על ההווה זה חושב ש. למה? העובדה והבא זה עובדות, הוא אמור נצמד לעובדות. אבל בן אדם לכאורה, אבל בן אדם לא תמיד נצמד לעובדות. לפעמים יש לו, הוא חושב שאין לו, אין לו, הוא חושב שיש לו, היה לו, הוא חושב שלא היה לו, לא היה לו, חושב שהיה לו. בסופו של דבר, הבן אדם לא רואה את הדברים כפי שהם, הוא חושב שיש לו, הוא חושב שאין לו, זה הכל מחשבות. מעטים האנשים שרואים את הדברים כפי שהם, אתה אומר, הכל מחשבות. יש משהו שלא מחשבה? כן. מה זה משהו שלא מחשבה? אם לא תחשוב, תגלה. טוב, זה מה אני רוצה? כן, אבל יש לי שאלה. אוקיי, כן. עכשיו, לגבי ערך הכסף וכמות הכסף. זה בעצם כמה, זה בעצם, אם אנחנו מחדדים את זה, זה כמה הוא חושב שמחויב שיהיה לו כסף, וכמה הוא חושב שמחויב שיש לו כסף, שהיה עובד ויהיה לו כסף. אופן, יש כמה בעיניו מחויב שיהיה כסף, באופן כללי, ויש כמה הוא חושב שמחויב שיש לו. אז הוא רק מחויב שיש לו. יכול להיות נגיד שיש לו חברה מאוד גדולה, אבל הוא יודע שהחברה יכולה לקרוס. אז החברה שווה הרבה כסף, אבל הכסף הזה הוא לא מחויב, כי הוא כסף רק אופציונלי. זאת אומרת, אני יכול להגיד, יש לי הרבה כסף, אבל הכסף הזה לא מחויב, זה רק אופציות, מה שנקרא, זה לא ממשי עדיין. זה רק כסף על הנייר. התחושת הטוב היא במוחויב. לכמה, כדוע. יכול להיות בן אדם, נגיד, שיש לו הרבה נכסים, אבל הוא מרגיש שאין לו כסף. למה? כי למרות שהנכסים שווים כסף, אבל זה לא כסף. כי הוא אומר, אם אני אמכור אותם, יהיו שווים פחות, נגיד. הוא יכול להיות שאני רוצה לקנות ממני אותם. אתה מבין את הכוונה? זאת אומרת, השאלה היא, יש פה כמה, כמה מחויב בעיניך שיהיה לך? כמה אתה חושב שמחויב? כמה המשפט שאומר, כסף זה טוב, יש כסף זה טוב, אין כסף זה רע, כמה הוא מחויב בעיניך? וכמה המחשבה שאומרת, יש לי, אין לי, כמה היא מחויבת בעיניך? זאת אומרת, יש לי כסף, כמה זה מחויב בעיניך? כמה זה ודאי לך? אין לי כסף, כמה זה ודאי לך? ככל שהוודאות גדלה לגבי כסף טוב או רע, יש, אין לי כסף כרגע, ככה העוצמה של הטוב רע גדלה. מה אמרו את זה? רגע, ואם יש לו בבנק להם סמוסיון? השאלה היא כמה הוא מרגיש ודאות לגבי מה שיש לו. אם הוא אומר, נכון שיש לי, אבל אם אני רוצה לממש את זה, יכול להיות שיקחו לי מס הכנסה, יכול להיות שנלך לי לאיבוד, לא יודע מה, אז הוא אומר, אין לי. תלוי בחוויה כמה ודאי לו שיש לו או שאין לו. באנו? כן, אבל יש לי שאלה. על זה? כן. כן. שאלה אחת לגבי כמות הכסף והערך שנותן לכסף, כן? עכשיו, מה הערכים המינימליים והמקסימליים של זה? זאת אומרת, זה תלוי כאילו כמה, איזה ערך נותן לכסף ואיזה כמות של כסף חושב. זה תמיד יהיה אינסוף פחות אחד. למה אינסוף פחות אחד? כי אתה יכול להגיד כסף זה הכי רע, אתה יכול להגיד כסף זה הכי טוב, כסף זה לא טוב ולא. תראה, יש לנו טוב ורע אוניברסלי, ועכשיו אתה אומר כסף זה טוב. כמה הוא טוב, איפה עוצמה? תלוי, אתה יכול לשים אותו בסקאלה של הטוב ורע, איפה שאתה רוצה. כסף זה רע. מה השיעורים המינימליים והמקסימליים שלהם? לפי השיעורים המינימליים והמקסימליים של חוויית הטוב והרע שיש לך.
יש חוויה טוב ורק כללית, וביחס אליה אתה אומר, עכשיו, האם כסף זה טוב או רע, אתה אומר, איפה אתה שם אותו בסקאלה, בין הטוב לרע? אתה יכול להגיד הוא הכי רע, אתה יכול להגיד הוא הכי טוב, איפה שאתה שם אותו. אבל המינימום המקסימום של כמה אתה חושב שכסף זה טוב או רע, זה ביחס למינימום המקסימום של כמה שאתה חושב שקיים טוב ורע. וכמה אדם יכול לחשוב שקיים טוב ורע? אין סוף פחות אחד. כי הוא לא יכול לחשוב שיש רק רע או רק טוב, כי אז זה משמעות לטוב ורע, נכון? הוא חייב לחשוב שיש אין סוף פחות אחד. כאילו, המינימום זה משהו, כאילו, תחושה מסוימת? 0.01 עד 9.999. מ-0.001 עד 9, אין סוף 9. זה הסקאלה של הטוב ורע, אין רק טוב ורק רע, כי אז אין משמעות לטוב ורע. משהו. רגע, גם שאני אומר שאין לי כסף, תגידי אין לו, אין לו. אבל גם שהוא חושב שפוטנציאלית יהיה לו גם נוסף של מישהו, לא? נכון, באמת, וגם הוא חושב שהיה לו. מתי זה שאין לו כסף באמת? מה? מתי זה המזל שאין לו כסף באמת? אין אף אחד שחושב שאף פעם לא היה לו. תמיד גם יש לך. לא, אבל נגיד, אני יכול להתאמנס למצב נפשי שאין לי כסף בכלל. לא, אין אפשרות, אין אפשרות לבכלל, אין פה מושגים מוחלטים. אין דבר כזה אין לי כסף בכלל, למה? לדוגמה, למה לא יכול להיות שבן אדם חושב שאין לו כסף בכלל? יכול להיות. לא, בוא נגיד, לא, בוא נגיד שהוא נולד, לא, גם לא, מסיבה נוספת. כי לכסף יש מהות, ובמהות, ומצד המהות תמיד גם יש לך כסף וגם אין לך כסף. מה המהות של הכסף? תחשוב, מה המהות של הכסף? תחשוב. הטוב, לא? הטוב. מה זה כסף? הרגשה של טוב, לא? כסף זה היכולת להשיג, נגיד, כסף זה היכולת להשיג את רצונך. עכשיו, אם אתה תתבונן לעומק, נגיד, מה אומר, אין לי כסף, אוקיי, אבל למה אתה צריך כסף? כדי להשיג את רצונך, נכון? אבל עדיין יש לך יכולת להשיג את רצונך גם בלי כסף? אז זה כאילו שיש לך כסף. בוא נגיד, יש לי הרבה כסף, רגע, אבל בשביל מה צריך כסף כדי להשיג את רצונך, נכון? אתה יכול להשיג את כל רצונך? לא, אז אין לך כסף. כי המהות של הכסף היא בעצם, מה המהות? מילוי הרצון, נגיד, מילוי הרצון, ומצד המהות תמיד גם יש לך וגם אין לך. מצד הצורה, אם תגדיר כסף זה נייר, זו שיש לך או שאין לך. אבל אם תסתכל על המהות של הכסף, המהות של הכסף זה נגיד תחושת ביטחון. האם יש לך תחושת ביטחון מוחלטת? לא. האם יש לך תחושת חוסר ביטחון מוחלטת? גם כן לא. לכן מההיבט הזה תמיד גם יש לך וגם אין לך כסף. כאילו זה תמיד עולה גם בעולם. אין שום דבר בעולם. אם נגדיר שכסף זה נייר, אני חושב שיש לך או שאין לך, אבל אם נבין ובן אדם מבין את זה בתת מודע שלו בכל מקרה, אם הוא מבין שכסף זה בכלל רק ביטוי של רצון אחר, אז בן אדם לא יכול להרגיש שאין לו בכלל כסף. כי עובדתית, יש לו רצונות שמתמלאים גם בלי כסף, עדיין יש לו יכולות ומשאבים למלא את רצונותיו גם בלי כסף. ואם הוא מבין שכסף זה יכולת למלא את רצונותיך, נגיד, אז הוא מבין שבכל מקרה לא משנה מה יהיה, אף פעם לא יספיק לו הכסף, כי אף פעם הוא לא יכול למלא את כל רצונותיו. תראה, מה האמת? האמת היא שתמיד גם יש לך וגם אין לך. מכל דבר בעולם. יחסי, נכון? באופן יחסי, תמיד גם יש לך וגם אין לך. בסוף זה באופן שווה אפילו. אבל בוא נניח שזה באופן יחסי, אז לכן אדם לא יכול לחשוב שרק יש לו, שרק אין לו. הוא נאחז באיזו צורה, ואז ביחס לצורה הזאת אומר, יש לי או אין לי. צורה זה הגדרה כאילו? קני מידה? כן. אתה לוקח את הסקאלה של עד כמה אני ממלא את רצוני, אתה עוטף אותה בצורה שקוראים לכסף, ואז אתה מודד אם טוב לך או רע לך לפי הצורה. אתה לוקח את המהות, אתה לוקח מהות, לא את המהות, אתה לוקח מהות שנקראת עד כמה אני ממלא את רצוני. לא המהות הראשונה, זה מהות כלשהי. עד כמה אני ממלא את רצוני. עכשיו, את המהות הזאת, אתה מצמצם אותה לתוך הגדרה, שנקראת עד כמה יש לי כסף, כי כסף גורם לי למלא את רצוני, אז בוא נחליט שכסף זה נקרא למלא את רצוני. ועכשיו, אם אתה תבדוק ביחס למהות כמה אני ממלא את רצוני, אתה תגיד ל-50-50. אז מה עושים? אומרים, בוא ניקח את המהות, נעטוף ונצמצם אותה לתוך צורה,
נשאל כמה כסף יש, ובכמה כסף יש, זה לא 50-50, כי ביחד זה כמה כסף יש, אתה נמצא בטווח אחר, לא ב-50-50. אם מסתכלים על המהות, הדברים מתחילים להתאפס. אם בן אדם נגיד ישאל את עצמו, יש לי או אין לי אהבה, הוא יגיע לכאן, והוא יסתכל על המהות של הדבר, הוא יגיע לאפס. אבל אם הוא מגדיר, בוא נגדיר שהאהבה פירושו כמה אנשים מחייכים אליי בבוקר, אז הוא יוצא מקו האפס, אז עכשיו הוא מתחיל לשחק משחק של יש לי או אין לי. אם אתה נמצא בצורות, יש לי או אין לי. אם אתה נמצא במהות, אין הבדל בין יש לי אין בסוף. כל דבר שאת אומר יש לי או אין לי, נגיד אתה אדם בריא, לדוגמה, תלוי מה מגדירים בריא. אם נאמר שבריא זה מה שנחשב לבריא, אפשר לבדוק סטטיסטית כמה ימים בשנה אתה חולה. אבל אם נאמר שבריא, נגיד מה זה בריא, מה המהות של בריא, מה המהות של גוף בריא, עד כמה בן אדם, עד כמה הגוף בריא, עד כמה האדם מרגיש בנוח בגופו, עד כמה האדם מרגיש בנוח עם עצמו. ואם נסתכל שבריא פירושו כמה אתה מרגיש בנוח עם עצמך, שזה נגיד המהות של בריא, אנחנו נגיע עוד פעם ל-50-50, כי אתה לא באמת יותר בריא מחולה או יותר חולה מבריא. עכשיו אם המוח שלך כל הזמן יהיה על המהות, אז אתה במשתוות. אז מה המוח עושה, מסיבה כזו או אחרת? הוא אומר, לא, בוא נגיד שזה לא משנה המהות, משנה הצורה. ועכשיו הוא אומר, יש לי, אין לי, טוב, רע, כן, לא שחור לבן. בזוגיות גם כן ככה. טוב, מה זאת אומרת שאתה אומר שזה אותו דבר במהות? מה, לא הבנתי. טוב, מה, בן אדם אומר, זוגיות זה טוב. אוקיי, עכשיו הוא שואל את עצמו, אם יש לי זוגיות? אם זוגיות זה כפשוטו, אז או שיש לו או שאין לו. יש לו חודש, יש לו חודשיים, יש לו 10 שנים, יש זוגיות טובה, זוגיות רע. אבל אם הוא מסתכל על המהות, מה המהות של זוגיות? נגיד, להרגיש שלא אוהבים אותך. לא המהות להרגיש שאוהבים אותך, להרגיש שאתה אוהב את עצמך. בסופו של דבר, האם אתה מרגיש שאתה אוהב את עצמך, אתה תבדוק 50%, כן 50% לא. כשאתה אומר 50% לא מתכוון. שאם אתה תיקח, אם אתה תחשוף את כל האינפורמציה, אתה תגיע להשתוות. מה זה אומר? זה גם לא באמת 50%. ככל שאתה נכנס יותר למהות, ככה יותר קשה, תקשיב, אם אתה אומר כמה, הרעיון הוא שיש יתרונות וחסרונות בלהיות בזוגות ויש יתרונות וחסרונות בלהיות לבד. זה הרעיון. עכשיו, אם אתה תסתכל על הצורה ותגיד זוגיות זה טוב, אז אתה יכול לבדוק, יש לי זוגיות, אין לי זוגיות, אבל אם תסתכל על המהות, אז אם אתה תסתכל כאילו על, אם תגיד, לא אכפת לי אם יש לי זוגיות או אין לי, אכפת לי כמה אני מרגיש טוב, אז אתה תראה שיש יתרונות וחסרונות בזוגיות, יש יתרונות וחסרונות בלבד. ואז זה כאילו לא משנה. ואז עוד פעם הגעת לא משנה. אבל אותם יתרונות וחסרונות. בסוף זה אותו יתרונות וחסרונות. כי אם זה לא שווה. כן, כן, אותו יתרונות וחסרונות. אבל מה שאני בא להגיד, שככל שאתה נמצא יותר בצורה, ככה אתה פשוט מצמצם, וביחס לזה עכשיו אתה אומר, יש לי או אין לי. אבל אם אתה ניקח כל דבר, נגיד, בן אדם אין לו שולחן בבית. הוא אומר, רני כי אין לי שולחן. יש לו או אין לו שולחן, בוא נבדוק, אין לו שולחן. רע, לא כי אין לו שולחן. אבל אם נשאל אותו רגע, למה אתה צריך שולחן? מה המהות של השולחן? למה אתה צריך שולחן? הוא אומר, כדי שאני אוכל לשבת לאכול בנוח. אוקיי, יכול להיות, יש לך אפשרות אחרת לשבת לאכול בנוח, ובו זמנית, גם כשיש לך שולחן, אתה לא אוכל הכי בנוח. אז אם הלכנו למהות, כבר עכשיו שינינו את כל הרגשות, כי מהיבט מסוים, הוא יכול לאכול בנוח גם בלי שולחן, מהיבט מסוים, גם כשיש לו שולחן, הוא לא יכול לאכול בנוח. מהיבטים מסוימים. אז עוד פעם מתכזז. זה סיימנו את המסע הזה? לא, יש לי שאלה. לא, עכשיו אני רוצה לראות את התשובה ביחס לנקודה מסוימת שרציתי לראות. כי אני, בשאלה שלי, הגעתי לשאלה בגלל שאני התבוננתי ואמרתי, למה בעצם שאני רוצה טוב, כאילו, אמרתי לעצמי, למה שאני רוצה טוב, אם אני יודע שאני זורע זרע פורענות של רע, בטוב הזה. למה שאני רוצה להתחתן, אם אני יודע שבסופו של דבר, אני אפחד להתגרש, או אסבול מלהתגרש, או אפחד מלהתגרש, או אסבול מזה שהייתי לבד. כן, אז התשובה שענתה לי, כי הרע הוא פוטנציאלי. בטוב ובאופן. נכון. זה מה ששאלתי. הנה, עכשיו אחרי מה שדיברנו, מה מתברר?
לא, אז עכשיו מכל הדברים שדיברנו, איך זה התייחסות? אז מה התשובה אומרת? שהשאלה חזרה למקומה, מה שנקרא. שאלה. בעצם לא קיבלת תשובה לשאלה שלך. לך הייתה שאלה... אני לא אולי... לך הייתה שאלה מלכתחילה. אם באמת, כשאומרים על משהו שהוא טוב, אוטומטית יוצרים רע, אם על כל שקל שאתה מרוויח, אתה גם מפסיד אותו, אז למה ללכת לעבוד? נכון. מה, אתה אמרת תירוץ, בוא נתרץ תירוץ, בוא נגיד, לא, הרווח הוא בפועל, ההפסד הוא בפוטנציאל, זה מה שאמרת. נכון. עכשיו אני דיברתי איתך, וראיתי לך שזה לא נכון. למה זה לא נכון? כי אם זה בפוטנציאל, זה לא בכך פחות טובה, לפעמים אתה סובל מהפוטנציאל, יותר ממה שאתה נהנה מהבפועל. לפעמים הפחד מהמוות הוא יותר גרוע מההנאה שיש לך מזה שאתה חי. לכאורה, אם אתה כל כך מפחד למות, אז מה אתה, עכשיו אתה מת או חי, אתה חי, אז למה אתה לא נהנה מזה שאתה חי? הוא אומר לי, לא, זה שאני חי זה לא עושה לי טוב, והפחד מהמוות יותר גרוע מהחיים, יותר גרוע מההנאה של החיים. איך יכול להיות? הנה עובדה. עכשיו, אז בעצם השאלה שלך חזרה להתחלה, בעצם השאלה חזרה. נכון. אם ככה, אז למה... אם ככה, אם באמת... כשאתה אומר על משהו שהוא טוב, אוטומטית אתה מקבל רע, אז מה ההיגיון בלהגיד על משהו שהוא טוב? נכון? נכון. מה התשובה? מה התשובה? אתה בעצם שואל, אם אין הבדל, אם בסוף אין הבדל, אז למה יש הבדל? זה בעצם מה שאתה שואל. קודם כל התשובה פשוטו. יש תשובה על פי הפשט. התשובה על פי הפשט אומרת, הסיבה שאתה... אומר על דבר שהוא טוב, למרות שבו זמנית אתה גורם עצמך גם לסבול. בכל מקרה. זה, וגם אם אתה לא סובל מיד, אז יבוא יום שאתה תגיד על משהו שהוא טוב, נגיד את זה כדוגמה, אני אומר, אוקיי, אני כשאני אומר על דברים שהם טובים, אני לא מרגיש שאני מרגיש, אני לא מרגיש מזה רע. לכאורה, אנחנו הסברנו עכשיו, שלפעמים הסבל מהפוטנציאל הוא גדול מההנאה שיש במימוש. אבל בן אדם יכול להגיד לא, אבל אני כשאני אומר על דברים שהם טובים, אני לא מרגיש סבל, אני מרגיש הנאה. מה ניתן לו להגיד לו? נכון, אבל יש מצבים שבגלל שאתה מתאגל להגיד על דבר אחד שהוא טוב, על דבר אחר שהוא רע, זה מביא אותך לידי כך שיש מצבים שבהם איך שעולה לך הזדהות עם טוב ורע, אתה מתחיל לסבול בפוטנציאל יותר מה שאתה נהנה מהמימוש. אתה הבנת מה אני אמרתי? לא. יכול לבוא בן אדם ולהגיד, תקשיב, הבנתי שבאמת ברמה התיאורטית, ברגע שאומרים משהו שהוא טוב או רע, אז יש אופציה שהבן אדם יסבול מהפוטנציאל של הרע שנוצר. יותר מהטוב שנוצר מהמפה. אבל אולי יבוא אותו בן אדם להגיד, כן, אבל למה בכל זאת אני אומר על דבר שהוא טוב או רע? כי בפועל, כשאני אומר על דבר שהוא טוב, אני לא באמת מרגיש סבל מהפוטנציאל. נכון. יש אופציה שאני ארגיש סבל מהפוטנציאל. אבל האם כשאני אומר על דבר שהוא טוב, האם מחויב שבאותו רגע אני גם ירגיש את הפוטנציאל של הרע שלו? באותו מידה כמו שאני מרגיש את הטוב? לא. ולכן, למה אני אומר על דברים שהם טובים? כרגע טוב. כי כרגע אני לא סובל בפוטנציאל, אני נהנה מעט בפועל. נכון. נכון? אבל... אותם דברים שהפוטנציאל עשה לי רע, באמת אני לא אעשה, אני לא אגיד טוב. אני לא חושב... נכון. זהו, זאת בדיוק הבעיה. זאת בדיוק הבעיה, הבעיה היא נכון. יש הרבה מצבים בחיים שאתה אומר על משהו שהוא טוב, ואתה לא סובל מכך, ואתה לא סובל מפוטנציאל הרע שמגולם שם. אבל ברגע שאתה מתחיל להתרגל להזדהות עם טוב ורע, אז יש לך במילה גם מצבים הפוכים, שכשאתה חושב על משהו שהוא טוב או רע, וזה כבר לא בשליטתך, כי אתה כבר התרגלת להאמין למחשבה של טוב ורע, ואתה כבר רגיל להאמין לטוב ורע, אז פתאום בא לך מחשבה שאומר את זה טוב ורע, ואז יש מצבים שאתה סובל לפוטנציאל יותר מהענה שיש לך בדבר הנוכחי. זאת אומרת, זה נכון שלא תמיד באופן מיידי, כשאתה נהנה ממשהו, אתה אוטומטית סובל מההפך שלו, באותו מידה, נכון? אבל מה שכן, לפעמים זה קורה לך כעבור זמן. זאת אומרת, אתה מזדהה עם תפיסה של טוב ורע, ואז... בעוד זמן מסוים, זה ינקום בך שתהיה סיטואציה שבה ההזדהות שלך עם הטוב והרע, שהיא כבר לא בשליטתך, כי אתה כבר רגיל להאמין להפרדה של טוב ורע, אז פתאום אתה תסבול מהפוטנציאל יותר ממה שתהנה ממה שקורה בפועל. נכון שכרגע, דוגמה, בן אדם זוכה בלוטו,
הוא אומר, אוקיי, כסף זה טוב, אוקיי, טוב. הוא אומר, אני לא אכפת לי שפעם לא היה לי, ולא אכפת לי שאולי לא יהיה לי, כרגע יש לי סבבה, אוקיי. אבל מה שיכול להיות, שפתאום יכול להיות יום אחד בעתיד, שבגלל שהוא התרגל להזדהות עם המחשבה שאומרת שכסף זה, שכסף זה טוב, יכול להיות שפתאום, פתאום יום אחד הוא יקום בבוקר, ופתאום הוא יתחיל להרגיש רע מכך שלא היה לו, ופתאום הוא יתחיל להרגיש רע מכך שלא יהיה לו, מכך שאולי לא יהיה לו, הפוטנציאל שלא יהיה לו, או שבכלל בנושא אחר, יכול להיות שעד סוף חייו הוא רק ייהנה מזה שיש לו כסף, אבל בגלל שהוא רגיל להזדהות עם מחשבה שאומרת זה טוב וזה רע, אז בנושא אחר בחיים... הפוטנציאל היא במקום בו. כן, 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 עכשיו. אז בסופו של דבר לאיפה הגענו? עוד פעם הגענו לשווה. כן. עכשיו. אז עכשיו השאלה, עוד פעם חזרה למקומה. כי אם בסופו של דבר זה שווה, אז למה בכל זאת שביניים נגיד זה טוב וזה רע? הבנת? כן, כן. אז מה התשובה? מה התשובה? אז התשובה על פי פשוטו אומרת, שנכון, אם באמת, לפני, אם באמת כשהיה בא לך מחשבה, שלום, יש לי הצעה בשבילך, מה הצעה? בוא תגיד שזה טוב וזה רע. אבל זה איש מחירות, בא אליך, אומר לך, בוא תגיד שזה טוב וזה רע. אם באותו רגע, היית אומר רגע אחד, אבל אם אני אגיד שזה טוב, או רע, בסופו של דבר זה יתקזז לי. אז מעצמו לא היית באמת מזדהה עם המחשבה הזאת, אלא מה, בגלל שאתה סובל במחלה, אפשר להגיד סובל, אפשר להגיד נהנה, אבל בוא נגיד את זה, בגלל שאתה סובל במחלת השכחה, אז אתה שוכח, או אתה סובל במחלת היכולת לראות קדימה מהלכים, אז אתה שוכח שבעתיד, בסופו של דבר, כל מה שאתה נהנה היום, כל ענב שאתה אוכל, אתה אחר כך צריך לצום בשביל לצאת מהכרם, עם השואל שאכל מחלת צריך לצאת, אתה שוכח את זה, לכן אתה נכנס ואוכל, אתה שמח, שמח. מה אתה שמח? מה, אתה זוכר שאתה משלם על זה? אם נגיד בן אדם אוכל במסעדה, דוגמה, ונגיד שהמנה עולה לו 100 שקל, דוגמה, אוקיי? יש לו צלחת. ובוא נגיד שהוא מכניס, לפני שהוא נכנס למסעדה, הוא לוקח את ה-100 שקל, לוקחים לו את ה-100 שקל, ופורטים את זה ל... מטבעות נגיד של 10 שקלים, דוגמא, נגיד מטבעות של שקל, ושמים את זה כזה, כזה בקופסה, ועכשיו לוקחים את הצלחת שלו ומחלקים אותה ל-100 חלקים, וכל פעם שהוא אוכל יורד שקל, נגיד, כל פעם שהוא אוכל יורד לו שקל, אז לא, זה לא עושה לו טוב לאכול, אבל כל פעם שהוא אוכל, עלה לך, עלה לך, הוא אומר, מה, אני רוצה לחשוב שזה לא עלה לי כסף, תבין את הכוונה, זה היה תודה פה. למה? כי זה מקזז, הוא לא יכול ליהנות מהאוכל. הוא אומר, עזוב, לא רוצה לראות, בסוף תגיד לי. מה בסוף תגיד? רגע, זה אמרת לתשובה על פי פשוטו. ומה התשובה שלו על פי פשוטו? לא, למה זה רק על פי פשוטו? כי יש שאלה נוספת, מה גורם לו לשכוח? הרי השאלה היא, אוקיי, אז למה הוא שוכח? ופה התשובה היא שאין תשובה מוחלטת. כי מה מהות השאלה? מהות השאלה זה אם בסוף הכל אחד, איך שתיים. זה בעצם מהות השאלה. השאלה המהותית היא, אם אצל אלוהים שהוא כל יכול, ויש לו אין סוף יכולת, ואין סוף הבנה, ואין סוף ידע, ואין סוף תבונה, ולא חסר לו לדעת מה קרה או מה יהיה וכו' וכו', ואם מצד אלוהים יש את כל האופציות באותו מידה, כי בוא נניח שאלוהים הוא סך כל האופציות, אז איך מתוך סך כל האופציות, נהיה לנו אפשרות שיש אופציה אחת ולא אופציה אחרת. מי יצר את השינוי? מי החליט ש... זה יהיה ולא זה, כאילו אם נגיד יש שני כוחות שהם בעוצמה שווה בדיוק באותו עוצמה, הם לנצח יישארו ככה, הם לא יזוזו. עכשיו אם פתאום משהו זז, זאת אומרת שפה היה יותר כוח, נכון? עכשיו אם אלוהים הוא בעצם כל האופציות לפני המימוש שלהם, למרות שזה לא נכון, כי אלוהים הוא גם לפני שיש אופציות, אבל בוא נניח שאלוהים הוא כל האופציות, תראה לנו אמרתי? אלוהים האמיתי הוא עוד לפני האופציות בכלל, הוא עוד לפני לפני האופציות, גם לפני האופציות הוא לפניהם, עוד אחד לפניהם. אבל בוא נניח שאלוהים זה סך כל האופציות, אבל באופן שווה. אז אם זה באופן שווה, אז איך פתאום נהיה משהו? איך פתאום נהיה משהו? אבל אי אפשר כל האופציות באופן שווה. זו אותו שאלה. תמיד שזו אותו שאלה. אותו שאלה. ולזה אין תשובה מוחלטת. לזה יש, אם תהיה מספיק אמיתי, לא תהיה לך שום שאלה. זה התשובה. אפשר עוד שאלה? כן, כן, כן. השאלה שלי... בעניין הזה? כן, בעניין הזה. כן. עכשיו, אני חשבתי... משהו אחר,
נגיד בלי לך על הקו הזה שלו, על הקו הקודם, שאדם עושה נגיד, מה שאתה אמרת עלי עכשיו בעצם, כאילו, בכולל, אם אני מנתי נכון, בכולל, אתה אומר לי, נכון שבדוגמה ספציפית, נגיד, יש העדפה של טוב על, על הרע, נגיד, הטוב כאילו עדיף לך על הרע, כי הרע הוא פוטנציאלי והטוב הוא מפועל. ואז אתה, מה פעם? לא, אני אומר, ביחס לשאלה, אני אומר, איך התחלנו את המהלך? אמרת לי, שנכון שבדוגמה מסוימת יכול להיות שיש תהיה העדפה של הטוב על פני הרע, כי הטוב הוא בפועל והרע הוא פוטנציאלי, אבל, אבל אם בשקלול, בעצם יצא שאתה סובל גם מהפוטנציאל. ולא בזה, אז באחד אחר, אז אתה שלא זה מה שדבר, אז יש פה שתבות. נכון? יש שמתאזן. עכשיו אני שואל משהו. אני הלכתי יותר על כיוון אחר, ואני רוצה לבדוק מה אתה אומר. ואותו מזה, אתה לא יכול לנות בלי לסבול, לא יכול לסבול בלי ליהנות, יש את החוקים הבסיסיים. אני שחקר, רציתי לחקור, אם באותה דוגמה אפילו, נגיד, על אותה דוגמה, האם הפוטנציאל, אז מה בן אדם אומר? תשמע, הרע הוא פוטנציאלי והטוב הוא בפועל, אבל זה יתן שאלה, האם כל פוטנציאל בהכרח חייב להתממש בעתיד? כי אם התשובה שתהיה שהפוטנציאל מוכיח שיתממש, אז גם הרווחתי כלום. אז למה שאני אעשה? אז אני יודע בוודאות שזה עם קומבי. אבל אם אני אומר... אתה רוצה תשובה? זו השאלה שלי, השאלה שלי. אתה רוצה תשובה לשאלה? זו השאלה שלי. כן. כן, אתן לך כמה תשובות. תשובה ראשונה, שאתה אומר, האם מחויב שהפוטנציאל יתממש? השאלה יתממש למי? כי ברמת העיקרון, אם היה לך יותר שכל, והיית חושב יותר בגדול, אז היית מבין שכשאתה רואה את הקיר, אתה בעצם רואה את עצמך. אוקיי? ואז אם היו מרביצים לקיר, היית מרגיש שמרביצים לך. ואם היית רואה שבונים קיר, היית חושב שבונים אותך. כאילו זה לשני הצדדים. אבל אז, אבל מהפרספקטיבה הזאת, כל פוטנציאל חייב להתממש. כי יש לנו אין סוף מקום וזמן, אין סוף פוטנציאלים וכולם מתממשים. יש פרספקטיבה שאומרת שכל פוטנציאל חייב להתממש איפשהו, ביקום כלשהו, במקום כלשהו, כאילו אם לא עכשיו, בגלגול הבא תשלם על זה. או בגלגול הקודם נהנית, מה אתה מתלונן עכשיו? הרי יש אין סוף זמן, אין סוף מקום, בסוף זה מתממש. בסוף מתישהו זה יתממש, סטטיסטית, הסתברותית זה יתממש. אוקיי, זה תשובה אחת, אבל התשובה היותר מהותית... אז אני מבין שלפי התשובה הזאת, אם ככל שתחשוב יותר בהיגיון, ככה תגלה שהדברים שווים. כל פעם שתמשוך את הדברים מכיוון אין סוף, אם תתחיל להכניס עוד מקיף, עוד מקיף, עוד פרספקטיבה, עוד פרספקטיבה, עוד פרספקטיבה, בסוף יראה לך הכל שווה. אבל מה התשובה? יפה, התשובה הנוספת היא שלא רק שכל פוטנציאל חייב להתממש מתישהו, כל פוטנציאל מתממש בכל צורה שהיא. המהות היא סך כל הפוטנציאלים, והמהות מתבטאת בצורה מסוימת. אבל בעצם זה אומר שבכל צורה יש ביטוי של כל הפוטנציאלים. זאת אומרת, אם אתה תבדוק לעומק, אתה תראה שאתה נהנה כרגע מזה שיש לך רק בגלל שאתה מפחד שלא יהיה לך. נגיד דוגמה שזה זוגיות. כן, מה איתו? זאת אומרת, אני רוצה בדוגמה שזה זוגיות. כן. זאת אומרת, אני מתחתן עם זה, נגיד דוגמה. אז מה אני יכול לחשוב? הרי אני יוצר פה רק פוטנציאל שאני אפרד. קודם כל ברמה הלוגית. לא, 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 לא. אני אומר, הפוטנציאל מתממש. קודם כל ברמה הלוגית. תקשיב, מימוש, תקשיב, שורה. כן. בתוך... אז אתה לא עושה בדוגמה הזאת. אז אני רגע, שנייה. קודם כל בוא אני אוכיח לך לוגית שזה נכון. בסדר, באמת. יש לנו מהות שהיא סך כל הפוטנציאלים באופן שווה. אמת? אמת? כן. הגיוני, הגיוני עכשיו. כל צורה עשויה במהות, זה אומר שכל צורה עשויה גם בצורה שמנוגדת לה. מאוד פשוט. כי הצורה מנוגדת למהות? כזה? איך אחרי? לא יודע. מהות שווה אין סוף צורות מנוגדות. בבת אחת, נכון? כן. המהות מהווה את הצורה, נכון? כן. זאת אומרת שאין סוף אפשרויות מנוגדות מהוות את הצורה. זאת אומרת שבכל צורה יש בעצם ביטוי של כל האפשרויות המנוגדות, כולל האפשרויות המנוגדות שלה. לא, אתה יודע. כי הצורה היא ביטוי של כל צורה. כי צורה היא ביטוי של המהות, והמהות כוללת בתוכה גם את ההפך של הצורה.
לכן מחויב שבצורה יהיה גם את ההפך שלה. אז הצורה כוללת את המהות? כל צורה יש בה ביטוי של המהות. כן. במהות יש את כל הצורות. מהות, כן, כל כן, הצורות. כן, כן, זאת אומרת שבכל צורה יש ביטוי של כל הצורות. אז אם כך, מה ההבדל בין המהות לצורה? מי אמר שיש הבדל? ככל שאתה חושב יותר בהיגיון, עוד פעם, ככל שאתה חושב, כל פעם ברמה הלוגית, ככל שאתה חושב יותר בהיגיון, תראה שאין הבדל. מה ההבדל? שפה זה צורה אחת יותר, אבל עדיין יש את כל הצורות באופן יחסי. תקשיב, ככל שתבדוק את הדברים יותר לעומק, ככה הדברים מתחילים להיות יותר חשובים. אם תחקור יותר לעומק, בסוף תגלה שאין הבדל בכלל בין מהות לצורה. בוא נדבר לגבי זוגיות. כן. תסביר את השאלה. כאילו השאלה היא... נגיד שאתה שמח, אתה מתחתן ואתה שמח בחתונה. אני עושה נשואים, אני... נגיד שאתה שמח. כן, נגיד שאתה שמח בחתונה. נגיד שאתה שמח בחתונה. למה אתה שמח בחתונה? אהבה, נגיד. מה? לא, נגיד שאתה שמח, כדי לשמוח, אתה חייב לחשוב על משהו עצוב. אתה חייב להיזכר בזה שאתה לא רוצה להיות לבד, או בזה שאתה עצוב מזה שהיית לבד. אם באותו רגע שאתה מתחתן, אם חיכו לך את כל הזיכרונות הרעים שלך על זה שהיית לבד, ואת כל הפחדים שלך על זה שתהיה לבד, אתה יכול לשמוח מזה שאתה מתחתן? הבנת? אתה הבנת? רגע. אלא מה? שבן אדם לא מודע באופן מודע... לדיכאון שיש בו כשהוא שמח, או לשמחה שיש בו כשהוא בדיכאון. ולכן הוא שמח או בדיכאון, אבל אם הוא מודע לעצמו, אבל אתה לא באמת יכול להיות שמח. כדי להיות שמח בחתונה, אתה בעצם צריך או להיזכר בכמה רע היה לך לבד, או בלחשוב על כמה רע יהיה לך אם תהיה לבד. ואז להגיד, או, איזה מזל שאני לא במצב הקודם, או לא במצב העתידי, האפשרי. כי אם בזמן החתונה, נגיד, אם חיכו לך את כל הזיכרון לגבי הלבד שהיית, ואת כל הפחדים לגבי שתהיה לבד, אתה יכול ליהנות מזה שאתה ביחד? ומה תהנה? אבל אתה לא... מה... למה שתהנה מזה? יש משהו אחר? אני רוצה לראות בשפה שלי, אם זה הבנתי נכון. כאילו, אני... זאת אומרת שהפוטנציאל של הלבד... כן, בדיוק. הוא זה שמקיים את השמחה מהביחד. אם בחתונה לא היית גם עצוב מהפוטנציאל של תהיה לבד, לא היית יכול להיות שמח מזה שאתה ביחד. רגע, אתה אומר לכם שאי אפשר בכלל... כן. שאי אפשר בכלל. אי אפשר בכלל לעשות טוב בלי הרע. איך תהיה שמח אם באותו רגע לא תהיה גם עצוב? רגע, אז מה אני מחפש פוטנציאל וכל זה וכל זה? לא, אלא מה? שבתת מודע שלך... כי זה בתת מודע קורה. בתת מודע אתה בורח מהפחדים של מה שיהיה, ואתה אומר, אני שמח. זה לא יהיה, לא יהיה. אני לא יהיה לבד. אבל בתת מודע אתה מפחד, כי אם בתת מודע שלך לא היית מפחד מהלבד, אז למה אתה שמח מה ביחד? או אם בתת מודע שלך לא היית בטראומה מהלבד, למה אתה שמח מה ביחד? אז זה מתחיל להיות הגיוני לי גם, אני לא מבין. וגם להפך.